תדעו לכם שזה שצוחקים עכשיו זה חשוב, כי זה באמת מאוד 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 עצוב. לא, באמת זה מאוד מאוד עצוב. אני אומר לכם, יש לי זוגות שבאים אליי, הכל נראה מדהים, ואז הם פתאום אומרים, אנחנו פשוט לא מסוגלים לדבר עכשיו, ובאמת על הדברים הכי, אני לא מזלזל בזה, כי זה, אני לא מזלזל, כי זה כמו סיכות שמפוצצות בלונים פנימיים של כאב, אז זה לא, אין מה לזלזל בזה, זה מאוד, אבל אם אתם שומעים את זה סטרילי כאילו מהצד, בלי קשר לאנשים, בלי קשר לסיפור, אתם אומרים, לא יכול להיות שעל זה הם רבו, על זה הם חושבים להתגרש, על זה, על דבר כזה, זה לא הגיוני. ובאמת זה לא הגיוני. כי זה לא קשור להיגיון, זה קשור לנפש שלנו. זה לא משהו הגיוני. עוד דבר שמאוד מאוד קשור, אני עכשיו, בגלל שאתם כאלה תומכים ומקשיבים, ומכילים גם את הבדיחות הלא הזה וגם את הזה, אז אני אשתף אתכם על עוד כאב שיש לי בטיפולים זוגיים, וזה אנשים שמגיעים אחרי 20 שנה. ולפעמים, גם אם המצב משתנה לטובה, אומרים, אנחנו כבר כל כך נפגענו בדרך, כל כך כואב לנו, כל כך שרטנו אחד את השני, כל כך, שאנחנו כבר לא, אין לנו כבר כוחות נפש לשנות משהו. ולכן, את מה שאני אומר לכם היום, צריך להגיד, אולי בהדרכת החתנים, למרות שזה יכול לגרום לאנשים להיבהל, אז אולי כמה חודשים אחרי, אבל היה אצלי מישהו, באדם יקר, שאשתו שלחה אותו, אתם מכירים? יש כאילו זה, כמו הוא בגן עדן, לא משנה, אשתו שלחה אותו. אמרתי לו, למה אשתך שלחה אותך? אז הוא אמר, כי אשתי היא מביאה את הרגשות הזה, ואני לא כל כך יודע להביא את הרגשות שלי, אני לא כל כך מתחבר להם. ואז כשהדיע לו שהיא רוצה גם להתגרש ממנו, אז היה לו יותר קל להביא את הרגשות, וגם עשינו איזושהי עבודה עם זה, ויום אחד הוא בא ואמר לי שבאמת הולכים להתגרש, ושאשתו אמרה לו שאם לפני 20 שנה הוא עושה את זה, לפני 15 שנה, אז היא הייתה, היה לה כוחות באמת להמשיך הלאה, אבל עכשיו היא פשוט מיואשת ו... אמרתי לו, אז תביא אותה לפגישה חינם, לא משנה. תביא אותה לפגישה, נדבר, תראה מה קורה איתך. אז הוא אומר, היא כבר כל כך מיואשת, שזהו. עכשיו, זה לא צריך להגיע לשם. אין שום סיבה שזה יגיע לשם. זה בסך הכל לבוא ולהגיד, אוקיי, לא משנה כמה שנים אנחנו ביחד. יש לי ספר, פה איזה פרסומת סמויה. כן? יניב אחר כך יעשה את החישובים של הכסף, כמה אני צריך לשלם לו על זה. זה. זהו, ככה זה, הוא אמר לי, אקטואר, אני לא יודע מה זה אומר, זה נשמע כמו מלא כסף, אז אני הבנתי כבר, הבנתי את זה, הבנתי שאני לא יצא מפה, בסדר, אני מקבל את הגזרה, אני מקבל את הגזרה. אז הספר הזה, אחד הספרים שלי, שנקרא בוודאי ישנה אהבה, הוא מבוסס על סיפור של רבי נחמן, מעשה מאבדת בת מלך, והוא בעצם לוקח את זה לתוך הזוגיות, לתוך בעיקר עניין של תקווה, ולא להתייאש, וגם עם ה... יש... מה? אתה מכיר אותו? הנה, יש, זה גם הפרסום הממומן. שווה. זה הפרסומת הממומנת. אני יכול להגיד לכם שכל מיני אנשים אמרו לי שהם פשוט יושבים ולומדים ביחד פרק פרק בשבתות. התקשר אליי מישהו שהוא ראש מועצה, לא משנה איזה, זה לא זה, במוצאי שבת, אמר, רציתי רק להגיד לך שאני נשוי 30 שנה, קראתי את הספר בשבת, אמרתי לאשתי, וואו, כמה טעויות עשיתי, כמה טעויות אני עושה, אני רוצה לתקן הכל. ולעבוד לאט לאט. עכשיו חשבתי, אמרתי, טוב, אולי הוא רוצה לבוא לייעוץ, אולי... הוא אומר לי, וזהו, רק רציתי להודות ל... לא, וזה ממש, בחייתי עדיף לי, שכאילו, שיעשה את העבודה בעצמו, אני בעיית שאנשים יעשו בעצמם את העבודה. הוא אומר לי, זהו, רק רציתי להודות לך הדבר הזה, ועכשיו, אני פשוט מבין כמה טעויות וכמה... אז עכשיו אני לא יודע מה הוא עושה עם זה, ואני לא יודע לאן הוא הלך עם זה. אם הוא הלך כן לייעוץ, או שהוא עושה בעצמו עם אשתו עבודה, זה לא כל כך משנה. עצם זה שבן אדם מבין 30 שנה, היה בהם הרבה טוב, היה בהם גם טעויות. את הטעויות, אני רוצה לעשות להם תשובה. אנחנו יודעים בסך הכל, זה לא איזה דבר כזה חריף ונורא להגיד, אני רוצה לעשות תשובה הדבר הזה, אני רוצה לשנות את הדבר הזה, אני רוצה להשתנות במקום הזה. תמיד אפשר, גם אחרי, אני לא יודע כמה זמן אתם נשואים, אבל 30 שנה זה, דבר, זה זמן יפה של נשואים. בא אליי עוד דוגמה, עוד זוג אחר, שגם האישה הייתה לימודת סדנאות, והבעל היה איזה רב חשוב בעניינו, לא היה לו זמן לסדנאות רגשיות וזהו, כאילו... ואז התחלנו לדבר, ופתאום הוא מסתכל עליי ככה, ואני אמרתי לו, כשאתה תקשיב לה, אז זה גם יפתח לך את כלי ההקשבה הפנימיים שלך. ואז הוא הסתכל עליי, ואמר לי, וואי, זה גם בשבילי כל הסיפור הזה? אמרתי לו, מה זאת אומרת? בתמימות, מה הכוונה? אז הוא אומר, לא, אני באתי איתה, כי אני אוהב אותה, אכפת לי ממנה, וכואב לה בקשר שלנו, שאני לא זה, אני בעייתי וזה. אז אמרתי, אני אבוא איתה לעוד טיפול זוגי, לא אכפת לי, אבל לא חשבתי שלי יש, שאני יכול להרוויח מזה. אמרתי לו, תתפלא, גם לך יש לב, כאילו, אני לא יודע אם אתה יודע את זה, אתה יודע את זה, אבל זה,
וגם, וכאילו, זהו, עכשיו אני לא ראיתי אותם יותר, זה היה משהו כזה מאוד חד פעמי. לא בגלל שהם, היה איזה תקופה כזה שגרנו באמירים, זה, עשינו מין אירוח מאדרין בגליל, ואז עשינו 24 שעות, זוג מגיע ל-24 שעות, אין לנו כבר צימרים, אף אחד לא יכול להזמין את עצמו, זה היה פעם. וה-24 שעות, ואז זה טיפול לשניהם, טיפול רק לא, אשתי עושה טיפול איתה, ואז טיפול לשניהם. אז זה היה מין מהלך כזה, זה לא שהם לא באו יותר בגלל שהייתי כזה על הפנים כמו שאתה חושב, זה פשוט היה, לא, לא חשבת, זה פשוט היה משהו של, זה היה מין התנאה כזו של איזשהו תהליך. עצם זה שבאדם יצא משם ואמר, וואי, כל השיחות האלה עם אשתי, זה לא שהייתי צריך לספוג, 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 שהייתי אומר לדבר, ואז היא תרגיש יותר טוב, אלא זה תקשורת, אני, יש לי לב גם, יש לי לב, כן, זה נשמע פשוט, כן? יש לי לב, יש לה לב, ואנחנו עכשיו מתקשרים בינינו. אז כל הדברים האלה זה המון המון דברים שקורים בדרך, מאוד מאוד מצערים, שברי תיקון, כל מה שאמרתי עכשיו הוא בר תיקון. תגיד, היום הסיפורים הפוכים שהוא מלומד סדנאות וכלום. בטוח שהיו. אני מנסה להיזכר. הוא היה לך שתיים כלום. לא, לא, היו כאלה, אני אגיד לך מה. יותר נפוץ מה שפגשתי, אפשר, סליחה. תמשיכו. עם זה, ניסים איזה. ניסים לימין עליכם זכות, אז הכל יסתדל. מתמתק, מתמתקו הדינים, הכל בסדר. אני יכול להגיד לך שהרבה מקרים שאני פגשתי שהם הפוכים כביכול, הם היו קצת נראים אחרת. זה בעל שגם היה מנותק רגשית. הוא התחתן עם מישהי שגם הייתה מספיק מיותקת רגשית, שלא תיחס עליו שהוא מותק רגשית. ואז הוא התחיל לעשות כל מיני עבודה פנימית, ואז הוא התחיל להאשים אותה, למה את עכשיו לא כמוני? למה את עכשיו לא מתקדמת מבחינה רגשית? כן, זה כן פגשתי כבר כמה וכמה כאלה. ואז ההחלטה שלה, אם היא רוצה להיפתח או לא, אם היא רוצה לעשות העבודה הזאת, בסדר, זה עונה על עוד שאלות על מה שדיברנו עד עכשיו?